היי, שלום לכולם וברוכים הבאים לסרטון חדש. היום אני מכין סלט קל ופשוט להכנה שנקרא סלט גרגרי חומוס וכוסברה. בואו מיד נצא לדרך. אני מחמם כפית אחת של שמן זית להבה נמוכה. כבר אגרד פנימה שן שום קטנה אחת. לא צריכים ממש לטגן את השום, רק יוסיף לנו כאן את הטעמים שלו, רק ירבב קצת. נוסיף כוס גרגרי חומוס מבושל. אתם מכירים את התהליך, משרים אותו במים משהו כמו 10-12 שעות, אחרי זה מבשלים עם כף סודה לשתייה כשעה וחצי עד שהוא מתרכך, אבל אפשר גם חומוס מקופסה כמובן, קופסת שימורים. כוס אחת, כן? נוסיף כף גדושה של כוסברה קצוץ שער מגינה. צרור קצוץ, הכוסברה קצוצה. נוסיף פנימה לימון, בערך חצי לימון גודל בינוני. עניין של טעם, כן? חצי כפית כמון. זה כבר מתחיל לרתוח. שליש כפית מלח. וקצת פלפל שחור, ממש לא הרבה, אם כן אתם אוהבים את זה חריף, ופשוט להרבב יחד. אפשר קצת לתת לנוזלים להתאדות, אבל בעיקרון הסלט מוכן. כי כאמור החומוס כבר מבושל. תן לזה קצת להתבשל ביחד, 2-3 דקות, לא יותר. אני מסיר מהאש, מעביר לצלחת הגשה. אפשר לאכול את זה גם חם, גם קר, איך שבא לכם. לצלחת הגשה, טעמתי, אני מוסיף עוד קצת לימון. אני חושב שהלימון מאוד חשוב כאן. וזהו, אפשר להגיש לשולחן. אתם רוצים שזה יהיה קצת יותר מבריק, נפל לי קצת לימון פנימה. אם אתם רוצים שזה יהיה קצת יותר מבריק, אז אפשר להזניק טיפה שמן זית מלמעלה, אבל לא חייבים. זהו רבותיי, זה המתכון של סלט החומוס עם הכוסברה. נשים קצת שמן זית מלמעלה, חצי כפית ליותר. נראה נפלא. המתכון יהיה בתחתית הסרטון. אם אהבתם אתם מוזמנים לעשות לסרטון הזה לייק, וכמובן להצטרף לערוץ שקדי הום קוקינג. אלפי מתכונים לרשותכם. תודה רבה על הצפייה, ביי ביי.